נתחיל. טוב, אנחנו עסקנו בפעמים הקודמות ברוב. כאן הדיון שלנו היה האם בשביל הכי על פי הרוב צריכים שכל כל המרכיבים, המיעוט והרוב, יהיו במושב אחד, ידונו אחד עם השני. לכן יש מן האחרונים, ובראשם בעל גט פשוט, שסבר, כאשר אתה מתחיל למנות ספרים, אז זה לא רוב. למה? כי הם לא נסו ונתנו ביניהם. הרי"ד אמר ככה, רשב"א אמר ככה, מה זה אמר ככה, זה אמר ככה, משה פיינשטיין אמר ככה, המנחת יצא אמר ככה, הם לא דיברו ביניהם, לא שוחחו ביניהם, אין כאן רוב. לעומת זאת ראינו את דעתו של בעל חקרי לב, שאמר שוודאי שזה. מה שכתוב שצריך להיות במושב אחד, וכאשר התורה דרשה מניין, כגון בבדי, הופכים שלושה. או כגון מה שהדוגמאות שמופיעות ברשב"א, שיש בוררים, מבוררים. דהיינו שמינו קבוצה מסוימת לברור ולהנהיג את הקהילה. אז יש מניין, מכיוון שיש מניין צריך שכולם יהיו במושב אחד. אבל כאשר אנחנו מדברים במחלוקת הפוסקים, 58 כנגד 47. מה אכפת לי אם הם יהיו במושב אחד, לא במושב אחד, המספר פה הוא לא מחייב, לכן הוא סובר שבזה הולכים מדאורייתא, הולכים אחרי הרוב של הפוסקים. השאלה העיקרית, איך זה מתבצע? תראו מה שכותב רבי יעקב עמדין, בפרק כיצד מונים, בדף כיצד מונים את הרוב. אלא שיש להרער במוסכם זה שנגעו בו הפוסקים האחרונים, ללך אחר רוב דעות. כי מי קיבצם כמיר גורנה, ומי אלה מספרם אם לא נפקד מהם איש. זאת אומרת, אתה מתחיל למנות פוסקים. את מי אתה מונה? מה, נכנסת לספרייה הלאומית בגבעת רם, ונברת בספרייה, ועברת על כל השוטים, כדי להיות בטוח שיש פה רוב. וכי מראה כל ספרי הפוסקים שהובכו בירדיו, ומי מנה? הוא היה שוקל וסופר לידע רוב מניין ורוב בניין. מי יותר איכותי, מי פחות... יש לך דפים? יש פה דפים. מי רוב איכותי? איזה יותר מכריע בעניין? זוהי שקשה עלינו. מכל מקום ברוב המקומות, כששמחו רבותינו ז"ל ללך אחר הרוב, יש להם ראיות חזקות. רובה דלייתא כמן חשיבנא מרובה. ואנחנו, דולי הדינן באו, כמן דלתנו דם, נינו. לכן אנו להתחכם עליהם ז"ל. זאת אומרת, בדרך כלל כשהם הלכו הרוב, עליהם ראיות חזקות. זאת אומרת, לא רק סמכו על הרוב, באופן טכני. לא עשו פסיקה פורמלית. יש פה רוב, מיעוט פוסקים כמו הרוב. למה? לא יודע, זה הרוב. בדרך כלל יש להם ראיות חזקות, וכיוון שכך לא התחשבו במי שלא ידוע שהוא קיים. אולי יש כאלה, אולי יש כאלה, אולי יש כאלה, אנחנו לא יודעים כלום. אנחנו לא יודעים. ואנחנו לא יודעים, אין באו כמן דלת לעונינו, לא התחשבו בהם, מכיוון שבדרך כלל לא פסקו אר ורק על פי הרוב, אלא יש ראיות ויש רוב. יונתן אייבשיץ. ושנית. כאילו ידינן מהו הרוב. להזכיר, נתן אבשר וקוב עמדין, שניהם באותו דור. מעניין שהרבה פעמים יש סברות או יש היגדים הלכתיים ורוחניים שלא נאמרים באף דור, ופתאום בדור אחד כולם מזכירים אותו. כאילו יש פה בדור הזה איזה אכשר דרה. אכשר דרה לומר ולהעלות את הסברה הזאת. למה? צריך לחקור בנפש האדם, בנפש ההיסטוריה. למה בדור מסוים, בדווקא, כולם הרגישו את אותו עניין? אבל הוא אומר אותו דבר. ושנית, כי לא ידינן מהו הרוב. כן אנו בקיאים וכל דעת חכמי דור וסברתם ודבריהם. דר משל, אם נאמר דעת הריף, הרמב"ם מראה כאן שניים. מי יודע כמה חכמי דור שהיו בימי הריף?
וכן כמה חכמי דור שהיו בימי הרמב״ם שחלקו עליהם עד שבטלה דעת הריף. הרמב״ם במיעוט נגד דעתם המרובה. ואם כי לא באה דעתם לאור עולם, ומחמת צרות וכובד השמד ועול הגלויות וטלטול בהבנותינו הרבים. אבל אשר רבים לא העלו דברם לספר לזיכרון בהיכל השם. רבים מספרים שנאבדו ונשרפו ונשללו, רבים שעוד עדיין בכתובים ספרום ונשללו לו, פסיק. רבים שעוד עדיין בכתובים ספרום בהיכל יחידים ולא שזפתו עין הקורא. זאת אומרת, יש גם כתבי יד שטרם הודפסו. כאשר טיטלן חדשים לבקרים נתפסים. הנה, פתאום מופיעים כתבי יד חדשים, בתקופה ההיא, פתאום מוצאים הרשב"א, ריטב"א, התחילו לאט לאט למצוא כתבי יד של ראשונים. וזורח אור לישרים, ספרים מקדמונים, שהיו תמונים עד היום הזה. כמו חידוש הרשב"א על שיטות הרבה, כלומר לא הרבה מסכתות. חידוש הרב, ריטב"א, אספת זקנים, בשיטה מקובצת, לכמה מסכתות. ובזו מצאנו ראינו מה שהיה מקדם בידינו לדברי יחיד. מצאנו להם חברים רבים, פתאום דעת יחיד, היא מתגלה שהיא לא דעת יחיד. בגלל כן, יחיד מצא לטעון קינד. איך נוצאים המון מספק? זה הספר של קינלי. מה זה קינלי? קינלי כדעת יחיד. בינינו ממונות, אדם שנתבע, יכול להגיד קינלי כדעת יחיד. שאלו כולם, יכול להגיד קינלי כדעת יחיד, יחיד ורבים. הלכה כרבים, אין יחיד. מה פתאום אתה אומר, אני סובר כמו היחיד. פתאום נזכרת בענייני ממון, כשזה לטובתך, קינלי כדעת היחיד. מה, זה עוד לא נפתר? אני אעשר פה עד 10 דברים. אחר כך אני רץ הביתה לשיעור. תודה רבה. אז אנחנו אומרים קינלי כדעת יחיד. מה פתאום? אומר, מכיוון שהרוב, הוא לא. כי לא ברירה לו שם דברי יחיד, כמו שכתבתי. כשאני אומר קינלי כדעת יחיד, יכול להיות שהוא לא יחיד. וזו מה שנראה להליץ בעד אומרים במציל לטעון קינלי במיעוט נגד הרוב. אבל עם כל זה, אין דעתי נוחה בכל הסברות, כי לפי זה בסורית. אם כך, שאפשר לטעון קינלי כדעת יחיד בדיני ממונות, בגלל שהרוב הוא לא ברור. אז גם באיסורים הרוב הוא לא ברור. אז איך אפשר לפסוק באיסורים כמו הרוב? נניח שהרוב לכולה ויחיד לחומרה, אז אנחנו מתעלמים מן היחיד. אבל אתה אומר שאין, אי אפשר לסמוך על הרוב, כי מי יודע, אולי הרוב הוא לא רוב, והמיעוט הוא רוב, רק שנייה אחת. עם כל זה אין דעתי נוחה בכל הסברות, כי לפי זה אף באיסורים. ובפרט באיסור תורה, כרת ומיתת בדים, איך אז נראה את הרוב פוסקים? ובספק קידושים, יש בהם ספק כסת איש, וחס ושלום רבים ממזרים בישראל, אתה הולך שם על פי הרוב, למה? אנו אז נראה את הרוב הפוסקים, זאת חוקת התורה, ולא אנו נאמר כאנל, אולי שם אומרו במדת המיעוט וחזרו בהם, אולי אינו רוב, כי רבו החולקים, רק אנחנו לא נדע, כמו שכתבתי לאל. אם לא חששו לדברים כאלה ביסורים חמורים, הנוגעים ופשוט בחיי עולם, איך נחוש לעניין ממון לדברים כאלה ונזוז מהכלל אשר נמסר לנו אחרי רבים לעשות? אומר רבי יותן אייבשיץ, אין הדיין אלא מה שנבוא. אנחנו לא מתחילים להגיד, אולי היו עיר אחרים, אולי יש כאלה, יש כאלה. מה שיש לפנינו, זה הרוב שיש לפנינו. לא מתחילים לחת לעתיד, אולי היו יחיד, אולי יחידים, הם לא יחידים, אולי היו אחרים שסברו כמו היחידים, והרוב הם לא רוב, ואולי חלקו על הרוב הזה. לא. אז זה באמת שאלה גדולה. רבי יותן אייבשיץ אומר, שאין לנו אלא מה שאנחנו רואים מולנו. ואם עכשיו יש רוב, זה רוב. לא מתחילים לעשות כל מיני ספקולציות, אולי הדבר שונה ממה שאנחנו רואים. כן, מה רצית עליי? לא, אם יש דעה, אם יש דעה שלא הוזכרה, אנחנו ודאי לא חוששים. אם אין לה זכר, אולי יש דעה אחת שמתירה לעבוד עבודה זרה ולאכול חזיר. אולי.
לא לוקחים את זה בחשבון. כן. מה זה נקרא תאיתי? מה אכפת לי אם תאו לאותה? השאלה אם הוא חייב כסף או לא חייב כסף. עכשיו, לפי הרוב הוא חייב כסף. הוא אומר, לא, אבל אני סובר כמו דעת מיעוט ואני לא חייב כסף. מה אכפת לנו מה הוא חשב, מה הוא לא חשב? עכשיו יושב בית הדין, צריך להגיד אם הוא חייב לשלם או לא חייב לשלם. כן, זה אחד השוגב, אחד המזיד, הוא חייב לשלם. מה אכפת לנו? בנזקין אין שום דבר, חשבת. חשבתי שאני נוסע על 60, נסעתי על 180, נו בסדר, בשלם 100%. אין. בנזיקים עוד יותר, אין בכלל דבר כזה. אפילו באונס פעמים הוא חייב. בעניינים המונות, כמובן בבבא קמא. זה מחלוקת ראשונים, באונס. שויגג. בוודאי שאדם חייב. מה זה הוא חשב? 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 מה אכפת לנו מה שהוא חשב? פעם הבאה תחשוב יותר טוב, בינתיים הוא חסר לו. אתה מבין? אז בענייני ממונות זה בכלל, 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 אי אפשר לעלות בכלל על הדעת סברה כזאת. הבאתי פה בהמשך איזה חמישה קטעים מהחזון איש שנוגעים לעניינים האלה. הקטע הראשון זה קטע רחב, שבו הוא מסביר את כל הגישה שלו בפסיקה. ובכלל זה דברים שלמדנו בפעמים קודמות, וגם התייחסויות למה שיש, מה שלמדנו עכשיו. אז זה חורג, חלק מהדברים שיש כאן, חורגים מהנושא שלנו היום, אבל זה נוגע לנושאים שלמדנו לפני כן, ויש פה קטע שלם. הוא גם מסביר על עצמו. אמנם מן הקושי הוא אצלי, לבוא במסע ומתן עם חכמים שיחיו. אני מתרחק מזה כמה לאפשר מצד אחד, בטבעי, אבל אני לא מתווכח. אני אומר את דעתי, אני לא מתווכח, אני לא נושא ונותן עם גדולי הדור בימינו. מה שנראה לי אני כותב, יש מישהו שאני חולק עליו, אני לא שולח לו טלגרמה, מברק או וואטסאפ כדי להתווכח איתו. דבר ראשון מצד טבעי. דבר של החזון איש הוא... חי את חייו, או יהיה מעורב. בצד השני, אין תועלתו מצויה. אין בזה שום תועלת. להתכתב ולהתווכח. למה? כן, דעות בן האדם משתוות, ושינוי הדעות הם על הרוב בסיבות מוקדמות יסודיות. נקודה. זאת אומרת, לא יעזור להתווכח. כי זה תמיד רחמים גדולים. אז הם מכירים את כל הראיות. זה לא שפתאום תגיד לו איזה סברה חדשה שהוא לא חשב. אז למה יש מחלוקת? מסיבות מוקדמות. מה זה מסיבות מוקדמות? דרך ההתבוננות, צורת חשיבה, גישה. זה לא תצר לשנות. היה... כשלמדנו שבת, הבאתי פעם אחת התכתבות בין רב שלמה זלמן אוירבך לבין הרב עובדיה. מתבקרים, מתבקרים, מתבקרים. אתה קורא, אתה רואה בבירור שזה מה שנקרא דו-שיח של חרשים. כי כל אחד יש לו גישה אחרת, אני חושב שבאיזשהו שלב רב שלמה זלמן אוירבך אומר, אין פה מה להתבקר. אתה רואה את הדברים מצורה אחת, אני רואה את הדברים מצורה אחרת, נגמר העניין. אין פה מה לדון. אז החזון איש אומר פשוט חבל על המאמץ הזה, לא יצר לשכנע. אבל הוא מסיים, בכל זאת, הנני שוני את הדברים. בכל אופן, אני קורא מה הם אומרים. אני לא מתעלם מהם. אבל אני לא אקחיל להתווכח איתו ולנסות לשכנע אותו, זה לא יועיל. ואז הוא כותב, ידוע כי אין כוח הרוב אלא במושב בדין. חזון איש סובר כמו... הגט פשוט, הוא יצטט אותו נדמה לי בהמשך, שאין
כוח הרוב, אלא כאשר כולם יושבים יחד. אבל החכמים החולקים שבדורות חלוקות, או במדינות חלוקות, אין הפקותה בין רוב למיעוט. אותה מדינה, זה נושא שבעזרת השם נעסוק בו בעתיד, אבל נקרא אותו בלי להתעכב עליו. אותה מדינה שרוב התורה שביד הוא מרב אחד, הוא מתלמידיו ומתלמידי תלמידיו, כגון ארצות שפסקו כמו הרמב״ם תלמידיו ותלמידי תלמידיו, למרות שהרמב״ם כבר נפטר מזמן, לא רב שהוא חי עכשיו, עושים כרבם, אב במקום שרבים מה חולקים. למה? למה? כי לא מחויבים ללכת אחר. לא מחויבים ללכת אחר. בימים האחרונים, שספרים מיוחדים של רבותינו לקחו חלק העיקרי של מסירת התורה לדורות הנוכחות, כלומר לדורות שלנו, תורות הנוכחים, כמו ריף ראש, רמב״ם, רמב״ן, רשב"א, ראי ורן, מגן משנה, מרדכי, פירוש רש"י ותוספות, הם היו הרבנים המובהקים של הדורות. כל מקום שיש פלוגתא, וכאמור אין כאן אחר כוח הרוב, למה? כי הם לא נשאו ונתנו ביניהם במושב אחד, היה דבר מסור להכרעה בכל חכם להחמיר או לבחור ביחידים ידועים ללך אחריהם, ובמקום שלא אוכל דבר ספק, הם רבותינו, עכשיו אתה מכריע כמו זה או כמו זה או כמו זה או כמו זה או כמו זה, אתה לא יודע מה לאסוף, אתה מחמיר, אתה יכול לבחור ביחיד ללך אחריו. ובדיני ממונות אמרו, אם יש יחידים כנגד רבים, יכול לומר כמלי שהדבר ביסוד הספק. למה הדבר ביסוד הספק? כי אין הכרעה בימינו על פי הרוב, כי הם לא היו במושב אחד. ומלבד שאין כאן כוח הרוב בעצם, בגלל שהם לא, אין, כי הם לא היו במושב אחד, בנוסף לזה, אין הרוב ידוע. זה הנושא של הדף שלנו. כי הרבה חכמים היו שלא באו דבריהם על ספר, והרבה שספריהם לא הגיעו לידינו, ולכן הדין משתנה כאשר מדפיסים כתבי יד חדשים, ונהפך המיעוט לא. זה החזון איש המפוסק. לא מתחשבים בכתבי יד. הכתב יד העיקרי היה מאוד משמעותי בתקופת החזון איש, שהתגלה באותם ימים, זה היה מאירי. פתאום במאירי התגלו כל מיני דעות וכל מיני שיטות וזה חכמי נרבונה והמון המון, נקרא לזה המון המון חומר של הראשונים מתגלה באמצעות המאירי. חזון איש, לא, זה יתהפך, לא יתהפך. בכל זאת, למיעוט הלבבות להכריע בסברה, נוטלים לפעמים גם כוח הרוב המספרי לנטייה לצד זה. לפעמים קשה להכריע מכוח הסברה, מצרפים לזה גם את הרוב המספרי. אבל ראוי יותר בזה להתחשב עם הפוסקים שתורתם הגיעו לידינו בכל מקצועות התורה. אל תלך לפי הרוב. תלך אחרי גדולי ישראל, שתורתם הגיעו לידינו בכל מקצועות התורה. מה הדוגמה? הרמב״ם, הריף, הרשב"א, הרמב״ן. פתאום מוצאים כתב יד של איזה ראשון אחד, על איזה מסרת אחת, לא מכירים אותו, לא יודעים מי הוא, לא יודעים מה הוא, פתאום הופיע. זה לא חכם שהגיע תורתו אלינו בכל מקצועות התורה. הראשונים שהגיעו אותו אלינו בכל מקצועות התורה, זה הראשונים שהוא ציטט לפניהם, הריף, הראש, רמב״ם, רמב״ן, רשב"א, ריד והר"ן, מגיד משנה, מרדכי, פירוש רש"י ותוספות, הגיעו דבריהם. אבל פתאום אתה מוצא איזה כתב יד של איזה ראשון, נו. לא טוב בשביל שיעור. לבלבל בזה, להבין מה הסברה שלו, להבין מה המקורות שלו, ולמה חלקו עליו, ולמה לא חלקו עליו, כן. עוד פעם, עוד פעם, סליחה. לא שמעתי, תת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 
אני אומר את זה.
אני מודה את הרוב, אני מודה את זה בין החמים העברית. אנחנו צריכים כאן, זה לא בטור לרוב. כן, אבל כשאתה בא להכריע, אתה לא מחויב לרוב, אתה בא להכריע. אז אתה להכריע. אז אתה אומר, זה סברה שפלוני מסתברת. מי זה אותו פלוני? לא חכם חדש, על מסכת חדש, על מסכת אחת שאתה לא מכיר. אתה תפסוק כיחיד מבין אותם גדולי ישראל שהנחילו את התורה לכל הדור, שהנחילו לנו את רוב התורה. אותם אנשים, אותם גדולי ישראל שהם נטלו חלק עיקרי במסירת התורה לדור. באחרים בכלל אל תתחשב. עכשיו תראו את הפסקה הבאה שהיא אחת הפסקות המפורסמות ביותר של החזון איש. ואם כן, אנו ניגשים להכריע בין הראשונים בהכרעה שכלית מוחלטת. נכון? להכריע שזה צודק וזה טועה. מי יכריע בין הראשונים? מכל מקום, מתלווה תמיד בהכרעה עיון שכלי. והרבה פעמים מכריע מרן ז"ל, כאחת הדעות מפני שהדברים מחוברים ביותר ומתיישבות כל הקושות. עניין מיוחד מצאו הפוסקים לפסוק כבהתראה כמסתומרו האחרונים בדברי הראשונים. כפי שהורונו רבותינו, אין לנו לעזוב את השימוש השכלי, ועלינו לייסד את משקל הגדול על העיקש השכלי, שהוא המלאך בין היוצר והיצור. זה המשפט המפורסם של החזוניש. וזה בדיוק שיטתו של החזוניש. החזוניש, הרבה עיון. העיון השכלי, ועל פי זה הוא מכריע. מכריע כמו הראשונים, על פי העיון השכלי. אבל הביטוי שהעיקש השכלי הוא המלאך בין היוצר והיצור, זה באמת ביטוי מופלא. השכל זה מה שמחבר בינינו, בין הקדוש ברוך הוא לבין הנברא. עכשיו תראו, זו דוגמה, בכמה דוגמאות שבו החזון איש תתייחס למה יעשה בדברים האלה. אין לנו לחזור ולמנות את כל העושרים והמתירים שראין לנו יודעים את כל החכמים העושרים והמתירים. אם אחרי יד פיסו עוד כתבי יד והשתנה הדבר, הוא כבר עמד על זה התומים שרבותינו, שרוב תורתנו אנו לומדים מפיהם, עליהם אנו סומכים. זהו זה. והתומים. התומים אומר שאנחנו הולכים על פי רבותינו, שרוב תורתנו אנו לומדים מפיהם. מי זה? זו אותה רשימה שכתב ביום. ריש, ראש, זהו. תראיתי כל מיני כתבי יד, לא מתחשבים. אם אמנם לפעמים נהנים מהכתב יד לנקות השיבושים המתהווים במשך הזמן, אבל הדבר שכבר יצא מידי כל רבותינו בלי שום פיקפוק חביל על הראות. לפעמים כתב יד מלמד אותך משהו חדש, לא ידענו. לפעמים כתב יד עוזר לך לדעת באמת מה אמר אותו ראשון, אבל אם זה דבר שכבר התקבל אצל גדולי ישראל, הכתב יד הזה לא ישנה, לא ישנה. תראו על עצמכם שיש הסברה שכל גדולי ישראל הבינו בדרך מסוימת ברמב״ם, עכשיו בא הכתב יד חדש של הרמב״ם, הרמב״ם יכול להיות שהתקבל משהו אחר. אומר לך, אז אני זה לא מעניין. זה נכון, באמת, אולי עכשיו מתגלה שיש פשט חדש ברמב״ם. אבל זה, עכשיו אנחנו לא פוסקים כמו הרמב״ם, אנחנו פוסקים כמו כל גדולי ישראל שפסקו כמו מה שהם הבינו ברמב״ם. הרבה פעמים אומרים, עכשיו יש לי פשט חדש ברמב״ם. בסדר, יש לך פשט חדש ברמב״ם, גדולי ישראל. הם פסקו כמו פשט מסוים שלא כתוב ברמב״ם. עכשיו מתברר זה לא הרמב״ם, מה זה משנה? אבל פסקו ככה. הולכים על פי זה, מה זה מעניין כבר? מה זה הרמב״ם או לא הרמב״ם? כן, יפה. אני לא
לא, מכיוון שכבר יצא מידי כל רבותינו בלי שום פיקפוק. רבותינו שבאו אחר רמב״ם פסקו בדרך מסוימת כבר. זה הכל. כן, זה רמב״ם פדל, וכן. כבר פסקו ככה, נגמר העניין. פסקו והתקבל, זה הכל. מה זה נקרא, מה יוסף שכבר פסקו? שזה הפסק הזה, זה הפסק העיקרי? כן, כן. המסורת, המסורת וכו'. התקבל. הצולים עם הכתב יד, אין דרכי להעמיד עליהם. וידוע בעניין הלכה שלא לסמוך למציאות חדשות, רק הספרי הפוסקים שנמסרו מדור לדור בלי הפסק. לכן הנדיר משתנה כאשר מדפיסים כתבי יד חדשים. תורים כמה וכמה מקומות, ולא הבאתי את כל הציטט. מה חזון? זה היה ידוע, חזון איש, לא שמח על כתבי יד בשביל לשנות את ההלכה. יכול להיות שזה הסבר, כפי שהוא כותב לפני כן, שנהנים מהכתבי יד לנקות שיבושים המתהווים במשך הזמן, אבל זה לא ישנה בפסיקת ההלכה. תראו, התגובה של הרב עובדיה. הנה החזון איש מועד כתב, אף על פי שכן כתב, שכן כתוב, הרך בדפוס רם. דפוס רם זה השס וילנה. אתם יודעים, יש שס וילנה? שס הרגיל, זה שס וילנה. שס וילנה, אלמנת האחים, אלמנה ואחים רם, שהם היו בעלי הדפוס, הם התפוסו בצד את הרך. רבנו חננאל, יודעים, יש רבנו חננאל בצד. עכשיו יש רבנו חננאל הזה, יש פה משהו חדש. כתב החזון איש, לא ידענו אם אפשר לסמוך על הנתפסים מחדש. פתאום רבנו חננאל, זה דבר שלא הכרנו, ופתאום מוצאים לנו רבנו חננאל, ורוצים לחדש דברים על פי רבנו חננאל הזה. למה? שכבר הפסיקה מסורה בינינו. מלאכת העתקה כבדה מאוד. ואין לנו יודעים מי המעתיקים. ואף על ידי זריזים ודקדקים, הטעות מצויה הרבה. כל זה החזון איש. ועל ידי זה רפיון בדקדוק הדברים יוכל לבוא עד לדין, יוכל לדין להשתנות לגמרי. לכן הפוסקים, שלא הפסיקה מסורת בינם לבינינו בכל הדורות, ששקדו עליהם חכמי דור ודור, לשמרם ולנקותם, צריכים אנו לחשוב, להחשיב את ספריהם ליותר דווקני. זאת אומרת, הספרים שהיו במהלך כל הדורות, עברו כל הזמן עיון ובירור ולימוד, גם מבחינת הנוסח וגם מבחינת התוכן. לעומת זאת, איזה רבנו חננאל, שמאות בשנים אף אחד לא נגע בו, ופתאום מופיע, מי אומר שזה מדויק? כאן נדבר אפילו לגבי הנוסח. מי אומר שהנוסח מדויק? וכל שכן, שאין ללמוד, אלא מדקדוק הלשון, שקשה לסמוך על החדשים. לא, רק על החומר, כאשר אתה רוצה רק לדייק. זה דקדוק בלשון. דקדוק בלשון בכתב יד חדש, מי יודע? כותב הזה הרב עובדיה, מכל מקום, לאו כל דברי הראשונים בחדה מחתה מחתים. זה לא כולם אותו דבר. ועל כל פנים נראה עיקר, שיש להסתמך על הראשונים במקום שלרו מען ואחרונים מדבריהם. זאת אומרת, אם הפוסקים החשובים, השולחן ערוך, לא ראה את דבריהם, ולא התחשב בדעתם בגלל שהוא לא ראה את דבריהם, ואילו היה רואה את דבריהם, יכול להיות שהפסק היה אחרת, אז אנחנו נפסוק אחרת. וקדימו כבר מדברי אחידה, בכמה דוכתה. ועל פי פסק הרמ"א בחושן משפט בשם המערית, בכל מקום שדברי הראשונים כתובים על ספר, ואחרונים חולקים עליהם הלכה, הלכה כאחרונים. אם הבא יברא ויחתה כבטרי. אבל אם נמצא לפעמים תשובת גאון ולא על הזיכרונו על ספר, ונמצא אחרים חולקים בדינו,
אין צריך לפסוק כמו האחרונים, שאפשר שלא ידעו דברי הגאון וישמיע להו, אבו עד רבאו. הרב עובדיה הוא כן מתחשב. הוא אומר, כן, לפעמים צריכים להתחשב בכל מיני כתבי יד, בכל מיני שיטות של ראשונים שנתחדשו בדור שלנו, מכיוון שאילו הראשונים, הפוסקים היו מכירים את השיטות האלה, יכול להיות שהפסק שלהם היה שונה, ולכן צריכים להתחשב בדברי. עד כאן בנושא זה, שכמובן כל הדבר הזה מחליש לנו עוד יותר את הפסיקה כמו הרוב. הפסיקה כמו הרוב, שזה בעצם אמור להיות כלל מדאורייתא, מתמסמס לנו. מתמסמס לנו לפי שיטות אלה שסוברים את כולם צריכים להיות במושב אחד. מתמסמס לנו כי אנחנו לא יודעים מה זה הרוב. מתמסמס לנו כי מתחדשים, מתפרסמים עכשיו כתבי יד חדשים, אנחנו לא יודעים מה לעשות עם כתבי היד. כל זה מחליש את הרוב עד מאוד, אבל כפי שראינו, ומיד נראה שוב, יש גדולי ישראל שברור להם באופן חד משמעי, ללא כל ספק, כלל ועיקר, שעיקר הפסיקה זה כמו. ודאי שאחד מהם זה רבי יוסף קארו. רבי יוסף קארו, וכבר דיברנו על זה. רבי יוסף קארו בבית יוסף אומר ששיטת הפסיקה שלו, ראינו את זה. זה על פי מה? על פי שלושת עמודי ההוראה. מי זה שלושת עמודי ההוראה? רמב״ם ריב וראש. וכנגד זה ברי מה אומר? רמב״ם ריב וראש, יפה מאוד, אבל מי שלא שם לב, כולם ספרדים. למה איתנו? מה עם האשכנזים? מה עם ספרי האשכנזים? למה אתה לא מתחשב בהם? מה עם המנהג? אז דבר ראשון, רמב״ם ריב וראש לא ישבו במושב אחד. אז מצד אחד זה לא כמו החזון איש, מצד שני זה כן כמו החזון איש. למה? כי הרמב״ם, כי רבי יוסף לקח שלושת עמודי ההוראה שהמסורת ההלכתית עוברת דרכם והתקבעו בכלל ישראל, ופחות התחשב באחרים. אבל הוא אומר, אם אין דברים ברורים אצלם, אני אסתייב ביתר דברי הראשונים. רשב"א, רידב"א, כך הוא כותב.